להתמודד בפעם הראשונה, ובעזרת השם, תמיד שהתמודדתי, הקדוש ברוך הוא לא יחזב אותי אף פעם. הבית שלי, הדרך שלי, הליכוד, זה נכון. אני מאמין שהציבור שהגיע לפה, שזה ציבור ליכודי אמיתי. הצביעו מיקי זוהר. זה נכון. בדרך שלנו נביא השלום, נהיה עלייה, הגשמת החלום. היה הכל מדויל ואחד עובד על השני. כל אשר תעשה תצליח, המלכה של הליכוד. זה הפעם הראשונה שלי, אני עדיין בהלם. הליכוד הוא בלב, הליכוד הוא בראש, הליכוד זה נכון. זה את המילה מדויל המציא ז'בוטינסקי, הוא ישב בדיוק ואז הוא המציא אותה. תשמע, פויר, כן. עכשיו תודה על האמת. במשך שנים דיברנו על אתה ביקרת בכך וכך yeah. מרכזים פוליטיים. יש על הליכוד, על האנשים של הליכוד? אז בדיוק כמו שאני, אתה יודע, כעיתונאי, כואב לי הלב שאני לא בליכוד ידה. המפלגה הכי מגניבה בתור עיתונאי, הכי שמחה, הכי כיפית, הכי דמוקרטית. אתה יודע, כואב לי, שאני לא, כשמאלני. כשמאלני אתה רוצה אירוע מרציאדה כזה. כן. אז ישבו, וזה שונה קצת. קצת פחות שמח, מה? קצת שמחים. השאלה אם זה בגלל שזה ליכודניקים או בגלל שהם פשוט בשלטון. אם נגיד מפלגת העבודה הייתה בשלטון, גם הייתה נראית ככה ליכודיאדה? לא נראה, אני לא יודע. זה גם לא היה באילת, זה היה בתל אביב. אם זה בדיוק. כן, גלית. אני ישבתי עם הטוקבקים. וקראתי אותם, והיו 138 תגובות כשאני קראתי, הייתי ב-20 הראשונות ועזבתי את זה, והנה ה-20 הראשונות, חלקן חזרות אחרים על עצמן כמה וכמה פעמים. שימו לב, ליקוקיאדה, ארסיאדה, צ'חצ'חיאדה, פריחיאדה, שלוחיאדה, בבוניאדה, רעשיאדה, אכבריאדה, הספארי הגיע לאילת, הבבוניאדה מהספארי, עדר של בהמות שיחזרו לארצות מוצא ערביות, ארסונים חסרי השכלה, פיצוץ גז במלון היה תורם מאוד למאגר הגנים הישראלי. אנלפבטים, מפלגה שכונה, מדינה שכונה. הם מהשוק, נראים כמו העולם התחתון, שאלוהים יעזור לנו, ואין אלוהים. אני רוצה את הפרשנות, אין אלוהים, כותבים הטוקבקיסטים נגד הליכוד. לא, להפך, שאלוהים יעזור לנו. ואין אלוהים, זה מה שהם. אלוהים יעזור ואין אלוהים. אני שמעתי את הצד האמוני יותר של זה. כן, שוב. תהיה איזה אירוע באמת... הכל חברתי פה, הכל חברתי פה. בסוף בסוף זה מתנקז, אתה רואה? גם אתה רואה את האנשים, גם זה. בסוף בסוף יש פה את האשכנזים נגד המזרחים, וגם בתגובות. כן, אבל אני מעדיף להתחבר למה שדרור אמר. זו מפלגה שיש בה חיים. אין הרבה מפלגות שיש בהם חיים. ויש בה חיים במפלגה הזו. ומעבר לזה... קשה לתי אנשים לאלת. גם עם הדילים וגם עם הזה... הביאו 1,500 איש. בדיוק. זה נגר, איזה עוד מפלגה יכולה לעשות דבר כזה? אין מפלגה כזאת, ומי שאני חושב שצריך לתת פה, זה פרס ישראל לליכודיאדה, לא, אבל לזה שהיחסי ציבור של העניין מפרגן לקולגה... וזאת בלי ביבי. הייפ מטורף, של בערך חודש, וכל שנה, חודש לפני מתחיל ההייפ, כל מיני אנשים שיבואו לשם, וכל מיני סלברטי ששמים אותם ברשימה בכוונה כדי שיהיה אייטמים, והכל נוצר כל הזמן, ואז בסוף תמיד בא איזה מבקר מדינה אחד שאומר שזה לא חוקי, ואז ה-300 האחרונים נתנו את ההזמנה, כאילו בערך. אגב, היה שני דברים, גם אורן חזן במקום התשיעי, כמובן אנחנו מברכים אותו על הסגור הגדול. לא, אני טועה למה אתה מתמקד דווקא. לא, אני לא מתמקד. סתם טועה. אני טועה, לא, אני סתם אומר, כי אני צריך... הוא מתמקד למספר 9. אני אוהב 9. מיקי ברקוביץ'. מיקי ברקוביץ', חברים. תודה. אבל אני אשאל אותך שאלה אחרת. יום קארה דיבר שם, ואמר, בהתבטאות, וזה די ברור מה הוא אמר, אמר, מי שישדר פייק ניוז, יהיה לו גזר דין מוות במסחרי. אבל פרשו את זה, כאילו הוא הציע להטיל על כל מפיצי הפייק ניוז עונש מוות אמיתי. אומר זאת כך. כן, תאמר לי כך. מי שרוצה ללכת עם דבריו של איוב קרא ומדי פעם קצת להוציא אותם מהקשרם, איוב מסייע לו. אתה אומר, זה אשמה. אני אגן על איוב בימים, בחופים וגם בערים. אני, כן. לא, לא.